שלוש, שתיים, אחת. יש. מרחב לחיים עצמאיים הוקם על ידי הג'וינט ישראל, מנוהל על ידי נגישות ישראל. המרחב הוא המקום בו מאוגדים יחד, עובדים, פועלים יחד, אנשים מכל סוגי המוגבלויות שיש. אני שושי, אתם רואים שאני בכיסא גלגלים, אבל אני גם עיוורת. ולפני שנתיים נוגה הייתה אצלי בבית, יחד עם ורדה, ובכוח הוציאו אותי אחרי כמה שנים שבאמת לא עשיתי כלום. ברגע שנודע לנו שיש אנשים שהם משובללים בבתיהם והם לא יוצאים, אנחנו מיד מגיעים אליהם ורואים את המצב, משכנעים אותם לבוא ולו לפעילות אחת אצלנו כדי לצאת. ואני מסיימת שנתיים בקבוצת עולים לבמה, שימי שני הפכו לחלקת האלוהים הקטנה שלי. יש לנו שיתוף פעולה עם המכללה האקדמית תל חי. הסטודנטים משתלבים אתנו בכל הפעילויות. שילוב הסטודנטים במרחב ובפעילויות מכניס המון רענון, יצירתיות, חדשנות, הופך את הכל הרבה יותר שמח. ומהר מאוד הם הופכים לסוכני שינוי בחברה. ברגע שהלקות הראייה החלה, מחלת העיניים התפרצה, לא יכולתי לעסוק בכל התחומים שאהבתי, וניסיתי למצוא משהו ככה מעניין, כיפי, שכן אוכל כלקויית ראייה לתת פה, לקחת בו חלק. יש לנו קבוצות תיאטרון, יש לנו קבוצת תנועה, יש לנו קבוצות קרמיקה, יש לנו קבוצה חברתית, זה קבוצה של אנשים שנפגשים פעם בשבועיים ומטיילים כל פעם במקום אחר בגליל. יש לנו קבוצות ספורט, קבוצת אופניים לאנשים עיוורים ורואים, קבוצת אופניים לאנשים מוגבלות שכלית התפתחותית. יש לנו צוות מגוונת, דרוזים, בדואים, יהודים מכל האזור. כמו משפחה ביחד, אנחנו אחד דואג לשני. לעשות למען כולם, כולם עושים למעני. זה המשמעות של קבוצה. חיבה לאופניים בעצם מנגישה ומפגישה אותנו לקויי הראייה והעיוורים עם הנוף, עם הטבע, עם הריחות, עם הקשיים, עם ההתמודדות, עם האתגרים. יש לנו קבוצת כדורשער שנמצאת בליגה הלאומית. גליל! לחזור הביתה עם כל הזיעה, שזה זיעה של ספורט, זה באמת כאילו אושר גדול. פשוט פורחת, פורחת בענף הזה. היי, קוראים לי מעיין תשבי ואני גרה בחצור ואני אוהבת לבוא לחוג אופניים ולתיאטרון. וכיף לי להיות עם הסטודנטים. הקבוצות מורכבות מאנשים עם מוגבלות וללא מוגבלות. אנחנו לא שמים בצד את המוגבלויות, אבל אנחנו לא מתייחסים אליהם כמו במפגש רגיל ביום-יום. זה משהו ייחודי למרחב שאני פגשתי אותו פעם ראשונה. אנחנו מקשיבים לצרכים שלהם ובעיקר לחלומות שלהם, ויחד איתם אנחנו מנסים להגשים להם חלומות. כמו לב נקי מחדש.